רבנו כותב בעניין ההשתדלות בפרנסה שיחלקל אדם את מעשיו בעניין ההוצאות של הממון בחוכמה, לראות מה באמת צריכים ומה מיותר. והרבה פעמים אנחנו נכנסים למצוקה, ללחץ כלכלי, למעשה בגלל הוצאות מיותרות. לכן כל אדם ינהג בחוכמה ויראה להוציא את הממון על דברים שבאמת צריכים ולראות את האיזון הנכון. כי כאשר אנחנו לא חושבים על זה בכלל ורק מוציאים סתם ככה את הכסף, זה מהר מאוד מביא אותנו למצוקה מאוד גדולה. בתוך זה יש עוד נקודה שהרבה פעמים אנחנו רואים איזשהו מוצר, אולי איזה מאכל, באותו רגע שרואים אותו זה נראה שזה פיקוח נפש לקנות את הדבר הזה, והרבה פעמים כל אחד יכול להתבונן כמה דברים קנינו, למעשה אחרי זה כמעט ולא השתמשנו בהם, לא ראינו את זה. יש יצרה שברגע שרואים, בתוך זה יש גם הצעה מאוד חשובה, מאוד טובה, אף פעם לא ללכת לסופר כשרעבים. בדרך כלל כשאדם הולך לסופר כשהוא רעב, הוא קונה בבדיקה סטטיסטית בערך פי שלוש וחצי ממה שהוא צריך. הוא רעב, כל מה שהוא רואה עכשיו הוא רוצה עכשיו לאכול. לכן זה עוד הצעה לא ללכת רעב לסופר ולחלקל את החשבונות ואת ההוצאות בחוכמה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.